אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יושב בליבות לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף. אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. וזה הרגע, הנה בהשעה, מה תביא איתה הרוח, מה ימיס את הדממה. ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, בסוף הדרך עוד תהיה. בלי לחלום לא נגיע לשום מקום. מאושר. עסק קטן מתחיל בחלום גדול. עכשיו בלאומי עסקים, קרן לאומי להלוואות. 3 מיליארד שקלים לקידום ולפיתוח של עסקים קטנים. לפרטים כוכבית 5522 או באתר לאומי. לאן שתרצה להגיע, לאומי איתך.